אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, שמעתי את הדוברים שהלינו על מצבו של משרד החוץ. הם אומרים שהוא מפוצל, שהוא מרוסק, שהוא מחולק לכמה משרדים. מי אומר את זה? חברים בישראל ביתנו, ביש עתיד ובמחנה הציוני. ובכן, אותי זה מפליא לשמוע את הטענות הללו מכם, משום שאתם הייתם שותפים מרכזיים בממשלות הקודמות בראשותי. הרי אז לא פציתם פה על המצב שאתם מקוננים עליו עכשיו.